הדרה לוין, ארדי. כן. מה העניינים? קול. בסדר? כן. היה לך עכשיו, את כולך מתרגשת. כן, אני באפטר שוק של החזרה הראשונה, היה לנו סוג של בליינדיסט כזה עם הנגנים. וואו, תלמדו את השיר and let's play it. והיה מדליק. ואיך זה לשיר בעברית בעצם? לא מתבלבלות לך מילים לפעמים? מתבלבלות בכל שפה, בכל מקרה. דווקא הפעם לא התבלבלו, באמת, לא יודעת, חזרנו על זה איזה 9,000 פעם, היה סבבה. אבל זה אחרת, אבל זה באמת אחרת, בעברית הזה. כאילו, הייתי צריכה תכונה חדשה כזאת, עניינים שונים מעסיקים אותה, את השפה הזאת. תזונה מהמקורות, ממקורות היהודים? גם, אך לא רק, אובייסלי לא רק. אבל מן הסתם, זו השפה העברית והיא נולדה איפשהו, ואני גדלתי איתה על כל שלביה ורבדיה. ואת גם ירושלמית, נכון? נוסף לכל הצרות, כאילו. את כן. ירושלמית. כן. אני חושבת שירושלמיות מאוד מתבטאת בעבודה שלך. יש איזה מיתוס שירושלמים הם תמיד זרים בכל מקום, באיזשהו מובן. אני נאלצת להסכים איתך. באמת אני חושבת שיש משהו באישיות הירושלמית, הסרוטה משהו, והזרה משהו. יכול להיות, כלומר, לא יודעת. אני ירושלמית ואני מניחה שיש זרות מסוימת שמתבטאת בהתנהלות שלי קצת אולי, ובשירים שלי מסתבר. כאילו אני שומעת ממך ואחרים, אז אם זו הירושלמיות שבזה, אולי. ואיך קרתה החזרה לעברית? אני לא יודעת בדיוק איך, אבל כאילו תמיד היה לי במינון של כ10%, בדקתי את זה, בגלל זה אני אומרת 10%. היו לי כ10% מהכתיבה שלי הייתה בעברית. ואיפשהו הייתה הצטברות כנראה, גם של האחוזים וגם של הצורך, שהוא מין הדדי, מן החוץ אל הפנים ומן הפנים אל החוץ, כלומר גם מן האנשים, וגם כאבתי משהו את הלא מובנות שלי. כלומר, הרגשתי שאנשים שומעים איזושהי עטיפה מסוימת, ו-hey, people, I got something to say. יש לי משהו להגיד, וחוץ מהמאזינים המאוד מאוד מעמיקים, או מהאנגלוסקסים, אני הרגשתי שאני מפוספסת, כאילו, ממש בשפה, האנגלית שלי, שכמו שאמרתי קודם, גם היא שמחה לטעמי ולטעמי כמה אחרים. אז כנראה בער לי להגיד ושיבינו, ובער לי לחדד את הדיאלוג הזה עם הקהל, שאני מרגישה את זה מאוד מאוד חזק בהופעות, שבנוי כולו על השיח שלי עם הקהל. ופתאום כשאני עושה את השיר הראשון בעברית, פתאום האוזניים מזדקרות ויש... פתאום מבינים יותר. פתאום צוחקים. וזה לא רק העצובה עם הפסנתר, כי גם לא הייתי עצובה כל כך קודם. את הולכת לשיר לנו את? תחנת הרדיו הישנה, בגרסה האקוסטית מאוד, וקצת אחרת, ו... It's gonna be fun. רצית בכלל להיות אומרת, כל סיפור שלך עשוי וכל ידון יודע מה זה רק היום. אבל תמיד רצית יותר, רצית אלבום יותר מקום, רצית מחד בצבע משלך, שורות שורות הצביעו לך. אתה אחת היחידה, אמרו לך שאת מדהימה אבל חושבת את עצמה. אמרו את נטע זה את משוגעת, בך יותר מדי קוצים ואת משבשת את מועה בכלל בקמה. את הראש מלא דמעות והגיונות, צונא דעות קדומות, מאמינה בטעויות ונפלאות. תפתחת את השתי, שלא תשאיר שיר עם משוואות בתבניות. למי יש אור בעיתון, למי יש פה הכי גדול, ומי הכי יפה, ומי הכי יפה, ומי הכי יפה, את התקווה היחידי נציל את כל היריבים, אחר
עשבים שברים ואלו אחד שיהיה על תך שישי ואל תראי בברי חופשי שירים שלא ינו שכם ולא כחם לכי זקוף לכי איתם ידים גדול ולא דברי בשמח ולא בשם העם על הנייר הלב שלך חסוך מלוח לכל הכיוונים פתוח נותן לרוח לשחק ברגשות לכל איתו ימות של דין פנים לכל דעות וברי בחוטות אז תאמיני בעצמי תאמיני בעצמי באתי לפי מרגל שבר שבוי רוצה להיות לך מלך רוצה להיות ראוי אני מקדיש לך את הלך מכל הלב אם את יוצאי אני עוזב אני לא אגיד עלייך לעולם מילה רע אני חרפך את הלכיני נזיר עליו ותגיד לי מי אולי תביא לי Bye.